במקום הראשון, מתחרה מספר 14, אליאס קירס. הבוקר שאחרי התחרות והמצלמה החדשה שקניתי וכל כך הרבה דברים ועדכונים וכל כך הרבה כיף חוץ ממה שקרה בתחרות יש לי הרבה מאוד דברים להראות לכם השעה עכשיו 10:30 והגיע הזמן להתחיל להמיס אוכל ובואו נראה משקל בוקר חברים זה מעניין משקל בוקר של יום של אחרי חברים וחברות אחרי המבורגר אחרי טירוף אחרי כיף וואי מצלמה כלידה 9.3 מה קורה פה וואו שקלתי 72 בתחרות אבל אין עוזרים מצלמה כבדה אני מבגדים זה לא ממש מדויק, אבל אנחנו נגלה את זה ממש עוד כמה ימים, נראה כמה עליתי כרגע גיינס קיימים עדיין כמו ליד שיטי מהאמבורגר היה גולדה היה כל כך הרבה דברים העליתי לסטורי פה אנחנו הולכים לראות בדיוק מה הולך להיות בימים הקרובים וזהו, זה הזמן הולך לאכול לוק מקפה וטיבר פיסטו וואו מה זה מוזר עברנו את פסח וממש רציתי את זה עוגת מצות אז הנה החלום עכשיו חוזר דודות מוזרות חברים תרשמו לי בתגובות עוגת מצות עובד בשישתי זרק טעים צריך לחשוב מה אוכלים בצהריים אני באמת לא יודע מה אני רוצה מה שבטוח זה שהסלה מחכה לי soon after הגיע הזמן לעשות את הדבר שאולנו חיכינו לו קריס במסטד נו מור שים את זה חברים יואו! הייתי חייב, הייתי חייב. יודן רייק! יואו! זה הרגע שרציתי להגיד לכם, חברים וחברות, שהוולוג הזה נועד לכמה דברים. אחד, לסכם את התחרות שהייתה ולהראות לכם באמת איזה כיף זה. היום שאחרי, היומיים שאחרי, כמה ימים שאחרי, כמה אני עולה במשקל, אם אני עולה במשקל, מה קורה פה? והדבר השני, הכי חשוב, חברים וחברות, אני רוצה להציג בפניכם ברגע זה את הערוץ החדש שלי. ערוץ חדש. מה הולך להיות מעכשיו בערוץ שלי? או, זה המשפט. אתגרי אוכל. דברו אליי בכל רעיון שעולה לכם של אתגרי אוכל. יש לי כבר כמה רעיונות שיש לי בראש, ואני פשוט צריך איזשהו כיוון שלכם, מה אתם רוצים לראות שאני עושה, איך אני אוכל. ואנחנו לא נעלה יותר מדי במשקל, כי המטרה היא כרגע, כן לשמר את מה שהיה עד עכשיו. כמובן שמסה תגיע, מסה ברגע זה על הפרק, אבל לא מסה מלוכלכת מדי, לא להרוס את השייפ שהגעתי אליו. אז הכל יהיה בקטע של אם אני עושה אתגר, אני מחפר עליו, אני מתאמן תוך כדי, אני הכל עדיין אותו דבר, אני עדיין מחור לחדר כושר, אני עדיין מתאמן. זה דברים שאני טוב בהם, חברים. הקיבולת שלי היא פסיכית, היא טובה, היא יפה, וואו, די, לא בא לי לאבד את זה, די, לא בא לי. אין מסה, חבר'ה, אין מסה. ממש בדקתי איך אפשר לשפר את הקיבולת של האכילה, מה עדיף לאכול לאתגרי אוכל גדולים, איך לשלב אימונים תוך כדי אתגרי אוכל. אני באמת חקרתי את זה כל התקופה, היה לי מאוד משעמם בהכנה לתחרות, וחקרתי את זה יופי יופי. איך עושים אתגרי אוכל בצורה טובה, ואני הולך להיות מספר אחד, חברים, באתגרי אוכל בארץ. איך אני? אני שמן. כמו שהבטחתי שאני אהיה מספר אחד בתחרות פיתוח גוף, כרגע זה לא צלח, אבל הנה, יעד חדש. One hour later. Lovely, lovely, lovely. וואו, תראו את הדבר היפה. אני דבר יפה. זה לחם בלי קשה, ממרח לוטוס. מגיע, לא הרבה, לא להגזים. ריסס, ממרח לוטוס ולחם. וואו. טוב, אנחנו פותחים את המתנה של אינבל. אינבל הכינה, זאת לא אינבל, זאת רוני. אוקיי. הכינה לנו ונסה לה לפנג'ויה, אז הכינה לי מתנה. ככה לאחרי במה, ושכחתי את זה במקפיא. זה הזמן שניתם את זה. וואי, שעים רגשו. תודה, אינבל. תעשי סבלערות. וואי, שעים ממש. אני אהיה מוזר ואני אגיד שאני לא אוהבת שוקולד לבן. מגיל. דוחה. זה עושה לי לקי בכזה. בוקר טוב, זה היום השני. פרצוף נפוח קצת יותר. עוד לא נשקלתי, אבל אני מסתכל על עצמי והגוף שלי. הוא לא הגוף שהיה לי. נשקל בוקר, יומיים אחרי התחרות. הוא 81. כמה שקלתי לתחרות? 72. הגוף שלי הוא פשוט מכונת ייצור שומן. וואו, זה יפות, גורדוס. הרצליה, לך תראו את כל החבר'ה, הלכת לאכול עוד, אכלתי הרבה יותר מדי, הטעות חמורה. איזה יופי חברים, שימו לב, אף אחד עוד לא הגיע, היי, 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 היי
יאנו, יקר. גבר. איזה מצבים היפה. איזה פונפוני חמוד. אני אקח את האוללה. בקן, צ'יז ופיצה ומה קורה פה? יאה, זבלוג. תן לי שיקר לפה. איזה יופי, איזה יופי. חברים, אנחנו לקראת הקינוחים. מה שנקרא, או! שלום לי! להיות מטורפות של ג'קפוט. תראו איזה הקדשה. שון חלבון, בשבילנו תמיד תהיה נאמבר 1. קבל פינוק של החיים מאיתנו, אוהבים ג'קפוט. מה זה? אומייגאד, זה עם קורנפלקס, תראו, אני בשוק. זה ריינבו קוקי, ריינבו קוקי. או שיש פה ווייט צ'וקלט, אוף לופלי, יש פה קרמל מלוח. וואי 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 וואי. אין מצב, מה אני אוכלת? רגע, איזה טעם. קורן, שוק. אני בשוק. זה הדבר הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. לא יישאר פה. תראו את הקרמל מלוח, הקרמל פופקורן מלוח, ריינבו קוקי הזה. לדבר על סוגיה סופר מעניינת שקורית עכשיו בטיק טוק, ואני ממש רוצה לפתוח את זה ולדבר על זה, כי קשה להגיב לאנשים. אז הנה, נעשה את זה עכשיו פה ביוטיוב מסודר, כי יש עליי המון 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 שמועות עכשיו שב-MBC פעטתי בתפורה וזרקתי את המדליה לקהל בזלזול. אז אני אתייחס לזה עכשיו, כי זה חשוב מאוד וחשוב לי להבהיר את זה. קודם כל, הזריקת מדליה הייתה נכונה, זה נכון, זה קרה. למה? כי ראיתי שהפסדתי, הבנתי שהפסדתי, באסתי שהפסדתי, ואז אמרתי, רגע, היה לי בדיוק 5 דקות על הבמה עם אנשים שבאו בשבילי ובאו לראות אותי, ואנשים ומעריצים שאשכרה באו לראות שאני על הבמה. היה לי ממש קצת זמן על הבמה ולא הספקתי לעשות מה שרציתי, לא הספקתי לעשות כלום. לא בגלל שהשיפוט היה לא טוב ולא התלולנתי על השיפוט, זה היה פשוט נטו בגלל שהיה לנו ממש קצת זמן על הבמה ואנשים באו לראות אותי. אנשים מעריצים, אתם באתם לראות אותי. אז אמרתי, איזה יופי, זה הרגע שלי. אני רואה שם אנשים בקהל מנפנפים לי ועושים לי שוט שוט. יאללה, תחזקתי את המדליה ואמרתי, יו, אני זורק להם את המדליה עכשיו, איזה טירוף. מה, אני זורק להם את התחתון שלי? את התחתון אני לא אזרוק, כי אז יראו לי את אבל קריסטיאנו רונלדו מסיים את המשחק שלו בכדורגל, זורק את החולצה לקהל, וזה דבר מדהים. אז אני, היה לי באותו רגע את המדליה ביד, ואמרתי, איזה כיף זה הולך להיות, איזה טירוף, איזה שיגאון. זרקתי את המדליה לחבר'ה בקהל, ראיתי שהם תפסו, עשיתי להם, יא, שמחתי, יא, השתוללתי. לכן עשיתי את זה. זאת סוגיה שהיה לי חשוב מאוד לסגור, לא בעטתי בתפורה, לא זיזלתי באף אחד, ואחרי זה מיד העליתי פוסט. עכשיו, הפוסט הזה עשה גם רעש. הפוסט הזה העליתי פוסט של, תשפטו אתם, שוב, סופר תמימות, עושה לכם, מעבר לסתם פוסט של, תראו, הנה זה אני, לא ניצחתי פה, איזה בסטה. לא התלוננתי על השופטים בכלל, לא אמרתי שיפוט לא הוגן, אמרתי תשפטו אתם. עכשיו אנשים לקחו את זה בקטע של, תראו איך הוא מזלזל, הוא רוצה שלקקו לו כל העוקבים שלו, שיגידו לו שהוא טוב, שיגידו לו שהוא הכי טוב, שהשופטים ישנו את דעתם, לא יודע משהו, מה חשבתם שאני רוצה שם מאחורי הקלעים? אין לי מושג. אני מבחינתי רציתי לעלות פוסט, לשתף אתכם ולראות מה אתם חושבים, באמת להיות שופטים, אפס זלזול לשופטים, אפס תלונות לשופטים. אנשים באמת איבדו את זה לגמרי. זה היה הדבר השני שממש ממש הפריע לי, שאני חייב לדבר עליו, זה היה ממש הזוי. הדבר הכי הזוי, הכי הזוי שעכשיו אני נתקל בו, זה שאומרים שאני יהיר ושחצן ומתנשא על הבמה ועושה דברים נוראיים. ומי שמכיר אותי באמת פה יודע שאני שטוזיונר ואני עושה שטויות, ואני בן אדם של צחוקים, וברוטינה שלי ב-WNBF סימנתי לקהל שנתפס לי האמסטרינג. אף אחד לא עושה את זה, אף אחד לא מתנהג ככה, אף אחד לא עושה את השטויות והצחוקים האלה, רק אני. אז זה נחמד. אז להיות יהיר זה לא בהכרח אומר שאני עכשיו מתנשא מעל כולם ואני הולך לפני מישהו אחד ודוחף את מישהו אחר ועושה שטות למישהו אחר. אז הרגע שליטפתי את השריר של משה ב-WNBF, זה של עדי. עכשיו, למה עשיתי את זה? כי זה רפרנס לרוני קולמן, שעשה את זה למתחרה אחר, לדעתי לג'יי קאטל. ושוב, משחקים שלי, איתכם, עם הקהל, צחוקים, שטויות, כלילות, להראות לקהל שאני, הלאה חבר'ה, נתפסתי האמסטרינג, אין שפגעת. זה לשבור דיסטנס עם הקהל, זה מה שרציתי לעשות. לא היה פה שום להתנשא. חיפשתי דברים מצחיקים לעשות איתכם, ואתם הוצאתם את זה מהקשרו לגמרי, והפכתם אותי למתנשא, בועט בציוד, ומזלזל בשופטים, למרות שאני בכלל רציתי להיות החבר הכי טוב שלכם, ולא התלוננתי לשנייה על השיפוט. כל מה שאמרתי עכשיו הוא אמת, אבל מצד שני, וואלה, באסתי. אני מודה. מותר לי להתבאס, לא? מותר לי להתבאס מ-WNBF, חד משמעית. ב-MBC לא התבאסתי כל כך, כי היה לי די צפוי שאני לא אקח בשלישייה הראשונה. WNBF התבאסתי ברמות, וגם על זה העליתי טיק טוק שהתפוצץ והפך לטירוף נוראי, שכולם אמרו לי כאילו, מה נראה לך שאתה ככה מזלזל? איך אתה ככה מוריד לספורט? זה לא ספורטיבי, זה נוראי אתה. למה? כי כתבתי שהספורט הזה הוא מאוד אכזרי. אוקיי, עכשיו, שוב, אני מציג את מה שהיה לי לכם. אני רוצה להראות לכם שכל בן אדם שמעט רוצה לעלות עכשיו
להתחרות ואומר לי, וואי, אני חייב לעשות את התחרות הזאת, וואי, זה טוב, וואי, זה כיף, וואי, זה מטורף, אני חייב לעבור את התהליך הזה. מעולה, תעבור את התהליך הזה, אני מציג לך את הדברים הנוראים שקורים בתהליך הזה. אתה תראה את הסרטון שלי ותגיד, בונה, אשכרה, וואו, בונה, השופטים שם, באמת סיננו אותו ראשון ושמו אותו מאחורה, וכל ההשקעה שלו וכל הטירוף הזה, אנשים יכולים להסתכל על זה ככה, ולהגיד, כאילו, וואי, זה ממש אכזרי. כאילו, שון חווה שם בסה של החיים. אז עמדתי שם מאחורה, בשיפוט מקדים, כי סיננו אותי מהר. למה סיננו אותי מהר? כנראה, בגלל הרגליים, והייתי בקטגוריה עם אנשים שיש להם רגליים מאוד, מאוד, מאוד חטובות, אפילו חטובות מאוד מדי ביחס לפלג גוף העליון שלהם. בגלל זה כבר התחלתי להשתבש לגמרי, כי אמרתי, בונה, פלג גוף העליון שלי נראה יותר טוב מהחבר'ה שם, אבל הרגליים שלהם חד משמעית נראות יותר טוב מהרגליים שלי. אז מה, מפילים את זה על הרגליים? אוקיי, אז בסה, איזה בסה, הלכתי אחורה, קיבלתי את זה, בסדר גמור, הייתי מאחורה, חיכיתי שהסתיים השיפוט מקדים, התעצבנתי, התבאסתי, ואז הייתי חוצפן, ובאתי קדימה מלפני כל הרביעייה הזאת שעשתה עכשיו עוד סיבוב והייתה עוד מול השופטים, ואני בזמן שאני הייתי מאחורה, אז באתי מולם, ואז עשיתי עוד פוזות לשופטים. אז זה גם אולי אפשר להגיד שאני מאוד חוצפן ומגעיל ודוחה ונוראי ואוי ואבוי מה שון עשה, אבל לא, זה היה נטו כדי לנסות להציל את מקומי על המקום הרביעי או החמישי, מה שלא צלח בכל מקרה. אז זה לא משהו שלא עושים, זה תסתכלו על תחרויות פיתוח גוף ככה עושים, יש דברים שעושים אפילו הרבה יותר גרועים. אנשים עשו דברים ממש ממש נוראים בפיתוח גוף בתחרויות, דחפו אחד את השני ונתנו מרפקים אחד לשני והזיזו אחד את השני והתייחסו אחד לשני בחוסר ספורטיביות, מה שלא היה בתחרות שלי. פרגון הולך פה להיות כל הזמן, היה פרגון מלפני הבמה ואחרי הבמה, ויש לי תמונות שמוכיחות את זה שאני נותן כיף לאלוף האלופים, לאלי. אין פה זלזול אפילו לשנייה בשופטים, אבל יש התבאסות. וואלה, התבאסתי, וואלה, הראיתי לכם איזה אכזרי זה שנשארים מאחורה, וזהו, זה מה שהיה פה. תודה רבה לכולם, כל מי שהיה פה בוולוג הזה. עכשיו אני מסכם את זה ברגע זה, ואנחנו נפגש בוולוג הבא, חברים. הוולוג הבא כנראה יהיה וולוג אתגר אוכל, שאתם תכתבו לי פה בתגובות מה הוא יהיה. יש לי כבר כמה רעיונות, ואני כבר מחכה רק לדעה שלכם ולרצונות שלכם ולעוקבים שיעלו פה, בעזרת השם, ורק חלבון. רן, תודה רבה לך. תראות, חברים, שבת שלום. טוב, זה הרגע שאנחנו פותחים את... פשוט מדהים, זה ככה נראה מחיים שלי.